סמך ג' מסיים היום. שמיניזם זה פשוט חלום. שביעיסטים להיות איתי חולמים. בבריכה שישיסט טובע עם הצופים. כי אני שמיניסט, אז תמחא כפיים אם אתה בשישי ממשיך לישון. מה זה קו 30? אז תמחא כפיים אם אתה בי"ב עם רישיון. מה זה בגרות? אז תמחא כפיים אם אתה לא לומד ספרות לשון. כי אני שמיניסט, אז תמחא כפיים אם אתה מסיים היום תיכון. מה זו מחויבות? אין דאגות, אין בגרות חברתית, אז מי לא לבכות? לא מגיע יותר לשיעורי ספורט. זה מוגזם, ספינינג גלאסות. That's right. כי אני שמיניסט, אז תמחא כפיים אם אתה בשישי ממשיך לישון. מה זה קו 30? אז תמחא כפיים אם אתה בי"ב עם רישיון. מה זה בגרות? אז תמחא כפיים אם אתה לא לומד ספרות לשון. כי אני שמיניסט, אז תמחא כפיים אם אתה מסיים היום תיכון. אני שמיניסט, יאללה לעמוד. אני שמיניסט, ורק מכבוד. אני שמיניסט, לא צריך ללמוד. אני שמיניסט, ואני אומר אני שמיניסט, לא מחזיק ספרים, אני שמיניסט, כולם אותי רוצים. אני שמיניסט, כותב במבחנים. שלום למה שמיניסט, אז תמחא כפיים אם אתה בשישי ממשיך לישון. מה זה קו 30? אז תמחא כפיים אם אתה בי"ב עם רישיון. מה זה בגרות? אז תמחא כפיים אם אתה לא לומד ספרות לשון. כי אני שמיניסט, אז תמחא כפיים אם אתה מסיים היום תיכון. כי אני שמיניסט, אז תמחא כפיים אם אתה בשישי ממשיך לישון. מה זה קו 30? אז תמחא כפיים אם אתה בי"ב עם רישיון. מה זה בגרות? אז תמחא כפיים אם אתה לא לומד ספרות לשון. כי אני שמיניסט, אז תמחא כפיים אם אתה מסיים היום תיכון.